שלום, שמי אלחייני אברהם, אני טכנאי בחטיבת נייד ברכבת ישראל. רכבת ישראל במסגרת שיפור השירות לנוסע החלה במבצע ענק ורחב היקפים להחלפת חלונות בכל מערך הצי של הרכבת. לפנינו יש קרון דאבל טק שאנחנו מחליפים בו 10 סוגי חלונות. את העבודה אנחנו עושים בצורה מקצועית ובטוחה, ובעיקר שאתם תהנו מהנוף ומהדרך.